גדעון, אני רוצה כולם תרימו ידיים למעלה בחצי דקה של מחיאות כפיים רגע לגדעון. לא להפסיק, לא להפסיק, לא להפסיק. אני אגיד לכם למה עשיתי את זה בתחילת ההופעה. רציתי שהרגע הכי מרגש של ההופעה יהיה בתחילת ההופעה. אל תבכי. אל תעשי לי, אני באתי לעשות שמח. אז ככה, סיימנו עם הקטע המרגש של ההופעה, ומעכשיו אנחנו רק שמחים. ואם הייתי יודע שזאת התאורה במקום, שנדבר רגע על התנאים של כל ההופעות שעשינו בארבעה חודשים האחרונים. הופענו על חולו, על חול, על מיטות, על טנקים, והכל בשביל להגיד לכם תודה. אז אני אומר לכם בשם עם ישראל תודה רבה. ושאני בטוח שהרגשתם את החיבוק הזה. שנייה רגע דור, שנייה מודקי, זה הכי נרקסיסטי שלכם למחוא כפיים לעצמכם, שתדעו. שתדעו, ואתה התחלת את זה. אתה התחלת את זה. אני בטוח שאתם מרגישים את החיבוק הזה מהעורף. ואני רוצה להגיד לכם ש... אני בטוח שכולם מרגישים את זה. השנה האחרונה שעברנו הייתה השנה הכי קשה בעיניי שעברה על מדינת ישראל. ואני רוצה שאתם תזכרו כי אתם הבשורה של עם ישראל. אתם הבשורה של עם ישראל. אתם. המתנחלים ואלה שמנהיגים את קפלן ביחד שהייתם. תזכרו שאתם צריכים לבוא ולעשות את השינוי המתבקש שחייב לקרות במדינת ישראל. אז אני אוהב אתכם ותודה רבה לכם על זה. וזה המשפט האחרון שאני אומר, ומעכשיו רק עושים שמח, בסדר? אם אפשר לכבוד קצת האור באולם, אפשר לכבוד האור באולם רגע? שיהיה שמח, שנסתכל אחד, הנה ככה, זאת תאורה מצוינת. תקשיבו, תשכחו רגע מהכל, תעזבו את העכבות, ואני רוצה ריקודים של החלומות, בסדר? יאללה מודקי, בוא נעשה שמח. ערב טוב לפלוגת גדעון! אנחנו באנו לעשות שמח, כי מגיע לנו שיהיה שמח. אז תקשיבי
מה? תקשיב, נשמה, אני חשבתי שאבי שלום הכי מבוגר. אבל העיניים, איתמר, איזה עיניים, איתמר. תעשו כפיים לאיתמר, חברים. תראו, אמרתי, שאלתי את עצמי, כאילו, מה עושים איתכם הערב? כי בדרך כלל אני רגיל להיות עם עוד שני טמבלים על הבמה. אז בגלל שיש לנו כוח, ברוך השם, להיות שלושה ככה, אז כל אחד נמצא כרגע במקום אחר ומנסה לשמח כמה שהוא יכול. אז לי בא, רגע, באופן אישי, לא צריך כפיים, אח שלי, איפה הלכת? בוא לפה אתה. חבר'ה, תעשו כפיים לאח הקטן של ציון ברוך. מה השם, אחי? טובול. איך? איך מהדבר הקטן הזה יוצא, אחי, מה השם? טובול. טובול, מה אתה עושה בפלוגה? אני חפש. לא חשבתי שתהיה משהו אחר, טובול. איזה כיף לראות אותך, טובול. אני חושב שזה בערך 16 שניות יותר ממה שהיית צריך לשים לי יד על התחת, טובול. אבל בסדר, זרמנו. אני יכול רגע את הנשים? איפה הלוחמות האמיציות, האמיצות האמיתיות? בואו לפה, בואו לפה. איפה כל הבנות, חבר'ה? אליי, רגע. אליי. אליי, אח שלי, אני אמרתי בנות, ישר קמת. שב. איפה כל הבנות? נו, אני רוצה את כולן לפה, חבר'ה. כולן. ושהגברים ירימו רגע כפיים, וימחאו כפיים לנשים שלהם. ואני רוצה להגיד שהמחרוזת הבאה מוקדשת לבנות האלה, בסדר? עשו כפיים, ובואו נעשה קצת שכונה. יאללה, קצת שכונה. סנטימנטי, עולה, עולה וכמו קונטימנטי, עולה איפה אתם? שיקורתי מעליבה ולא זורק כעליבה היא אותה בבנות חמת קצת שכונה יש לה עוד פיזה לא שותה, לא מאשרת לא רוצה לא להסתפק אז תגידו לי, איפה כל החברות שלך? תגידו מה יעזוב איתך? הופה, עשה לי הופה